הבאים לטלי גאולי, בית ספר למנהיגות ישראלית. כדי להבין קצת יותר למה הכוונה בית ספר למנהיגות ישראלית, הצטרפו אלינו לסיור. לפני שנתחיל, נשמע מה החזון שלנו. מנהיגות היא לא נושא לימודי. מנהיגות היא דרך חיים, היא תכונה נדרשת במצבים שונים לאורך החיים. החזון החינוכי שלנו נועד לטפח את הדור הבא של מובילי הדרך, מתוך חיבור לזהות ציונית יהודית, מתוך תחושת שייכות להיסטוריה של העם היהודי, מתוך הבנה עמוקה של הסיפור הישראלי. הצוות החינוכי שלנו פיתח תוכנית הכשרה ייחודית, שנועדה להקנות לתלמידים שלנו את כל הדרוש להם על מנת להיות מובילים ומשפיעים. החינוך למנהיגות מתחיל כבר בשכבה הצעירה. בשכבה הזו מחזקים תכונות של מנהיגות באמצעות אילוף כלבים. מנהיגים צריכים לקחת את ההגה בידיים, אז בואו נתחיל מהכידון של האופניים. בבית הספר שלנו יש מגוון רחב של התנסויות בעמידה בפני קהל. אנחנו כותבים ומציגים ומדמים את עצמנו לנואמים בכנסת. ששש, כנסו בשקט. בחרתי לדבר היום על מנהיג בשם יצחק נבון. אתם בטח שואלים את עצמכם מי הוא ומה הפך אותו למנהיג. תנו לי לספר לכם. שלא תחשבו ששכחנו לימודים. אצלנו שמים דגש על למידה ומצוינות אקדמית. המורים שלנו ממש מקפידים על למידה ברמה גבוהה. אנחנו קוראים, חוקרים ומשלבים למידה דיגיטלית. למצטיינים יש תוכניות העשרה ותגבור מותאמות. נבחרות הספורט שלנו הן עוד דרך בה אנחנו לומדים להוביל. חשבו מעכשיו, איזה ענף אתם הכי אוהבים? בעולם שלנו, כדי להיות מנהיגים, חייבים שליטה מוחלטת בטכנולוגיה. לכן יש לנו שעה קבועה במערכת, בה אנחנו לומדים כיצד להשתמש בכלים המתקדמים ביותר. בשיעור יזמות אנו לומדים איך להוציא את הרעיונות שלנו לפועל ולהפוך ליזמים כבר מגיל צעיר. מנהיגות ישראלית מתאפיינת בקשר עם יהדות התפוצות. התלמידים שלנו משתתפים בתוכנית בשם שגרירים. המפגשים האלה עוזרים לתלמידים שלנו לשפר את האנגלית שלהם. My name is ירוסלם. בית הספר מעצים את התלמידים בתחום הרגשי והחברתי. אני מובילת שחר, מובילת ציר חברתי רגשי בשכבה הצעירה. בבית הספר שלנו יש תוכנית למנהיגות נשים. באמצעות התוכנית הזאת אנחנו מחזקות את הבנות ולומדות אותן כיצד להאמין בעצמם ובעיקר כיצד לטפח חלומות גדולים. מנהיגים צריכים לדעת להכיל את השונים מהם. להקשיב בסבלנות לדעות האחר ולדעת איך לנהל שיח רב-תרבותי. בכל שבוע אנחנו מקיימים למידה בחברות ודנים בדילמות אמיתיות שונות. זהות יהודית זה חלק מה-DNA שלנו. תחושת השייכות של הילדים והילדות בבית הספר חשובה לנו מאוד. לכן פיתחנו תוכניות חוסן המאפשרות שיח פתוח בין הצוות ובין הילדים ובין הילדים לבין עצמם. אנחנו בטלי גאולי מצטיינים בתחום החברתי. סקרי האקלים שלנו מדברים בעד עצמם. התלמידים שלנו שמחים לבוא לבית הספר, מתנהגים למופת, והאווירה כאן מדהימה.
התוכניות שראיתם, יחד עם הסביבה המאפשרת, והחוויות שאנחנו מעניקים לתלמידים, משקפים חזון חינוכי שנועד לעצב בוגרים ובוגרות בעלי תחושת שליחות, ביטחון עצמי ומסוגלות להתמודד עם אתגרי המחר. אם אתם מחפשים עבור הילדים שלכם מסגרת חינוכית שתעניק להם את כל הדרוש להם על מנת להפוך למנהיגים ומנהיגות, תלי גאולים הוא הבית עבורכם. איך אנחנו תמיד אומרים? תלי גאולים, בית ישראלי לגדול בו.